שלום לכם, ותודה שהצטרפתם אלינו לדיון מרתק וחשוב אודות גיבוש אסטרטגיה הומניטרית במלחמת עזה ועל המשמעויות שהיא טומנת עבור מדינת ישראל. בעקבות הטבח הברברי שביצע חמאס באזרחי ישראל ב-7 באוקטובר, פתחה מדינת ישראל במלחמה נגד ארגון הטרור ברצועת עזה. למעלה מ10 חודשים לתוך המלחמה, ורצועת עזה נמצאת במשבר הומניטרי חריף. על השלכות המשבר כמעט ולא מדברים בערוצי התקשורת, ואם בכלל דנים באופן מעמיק בדרג המדיני. אני ריף יצחקי, מנהל קשרי ממשל וחוץ במכון מתווים, ואיתי נמצאים בר רפפורט, מנהלת פרויקט קיימות אקלימית מדינית במכון מתווים, ודוקטור עינב לוי, מנהל, מנכ"ל ומייסד של בית הספר הישראלי לסיוע הומניטרי, ומחבר נייר המדיניות של מתווים אודות אסטרטגיה הומניטרית. שלום לכם ותודה שאתם כאן. שלום, תודה לך. בר, אני רוצה להתחיל בשאלה שנראה לי עולה בקרב כל ישראלי וגם בקרב הצופים שלנו עכשיו. למה לנו לקדם ולגבש אסטרטגיה הומניטרית עבור תושבי עזה, והאם זה בכלל מתיישב עם האינטרסים הלאומיים של מדינת ישראל? אז תודה שאתה שואל, ואנחנו מתעסקים בשאלה הזאת ששאלת לאורך כל החודשים האחרונים שבהם אנחנו מתעסקים בצורות שונות בנושא של הסיוע ההומניטרי. אני יודעת שלנו כישראלים, במיוחד אחרי 7 באוקטובר, וכשיש עדיין בשבי 115 חטופים שלא זוכים לתנאים הומניטריים, מאוד קשה לנו בכלל לגשת ולחשוב על הנושא ההומניטרי, אבל ננסה להציג פה כמה טיעונים ללמה בכל זאת מדובר פה באינטרס ביטחוני ישראלי ראשון במעלה. אבל אני חושבת שהראשון שבהם הוא דווקא ההיבט המוסרי. כי בסוף מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית שמקדמת חיי אדם, שנלחמת בארגון טרור שמאיים על קיומה, וחלק מצדקת הדרך שלנו היא אותה הבטחה שאנחנו שומרים על עמוד שדרה מוסרי ודואגים לאותם אזרחים לא מעורבים שהם מקבלים את הסיוע ההומניטרי שהם צריכים. וזה הצביון הערכי שלנו, ואני חושבת שזה באמת משהו ששומר עלינו ברמה האתית. וזה טיעון שיש עליו הרבה מאוד מחלוקות בתוך החברה הישראלית, ובגלל זה דווקא איתה היה לי חשוב לפתוח. עוד נושא מאוד מהותי זה איך מדינת ישראל נתפסת היום בזירה הבינלאומית. אנחנו בעצם מקבלים את כל הריקושטים על הסיוע ההומניטרי, בלי שאנחנו רואים בכלל מה קורה בבית ההומניטרי, זאת אומרת מדלגים איתנו על השיח של מה קורה ברצועת עזה בבית ההומניטרי, ואנחנו ישר מקבלים את זה שמנתקים קשרי מסחר עם ישראל, ושעושים שדעת הקהל מאוד מתערערת לגבי ישראל. בכלל חמאס משתמש בנושא ההומניטרי כאמצעי לעשות דה-לגיטימציה למדינת ישראל, ואנחנו רק מקבלים את הריקושטים האלה. הריקושטים האלה הם לא בגלל המלחמה בחמאס, אלא בגלל המצב ההומניטרי ברצועת עזה. ואני חושבת שחלק מאוד מהותי מהשיקום של המעמד של ישראל בעולם הוא כל האופן שבו אנחנו ניגשים ומנהלים את הנושא ההומניטרי. עוד היבט שהוא מאוד מאוד ישיר ואי אפשר להתעלם ממנו, זה שאנחנו חיים באותה מערכת אחת, סביבתית, בריאותית, ואנחנו כבר מתחילים לראות השפעות מתוך עזה, של השלכות של המצב הבריאותי והתשתיתי והסביבתי שם מחלחלות לתוך ישראל. יש הרבה מאוד מחלות שנוצרות בגלל תנאי תברואה ירודים, ובגלל קשיים בגישה למים ופסולת שנמצאת ברחוב, והדבר הזה מייצר איומים בריאותיים על ישראל. יש חשש בישראל מהתפרצות של פוליו, זה דבר שהוא לא נתפס בכלל, וזה מגיע מתוך רצועת עזה אלינו. גם ברגע שהתחילו לשרוף לצורך העניין את הרי הפסולת, זה מפגש שהולך ישר לעוטף. אנחנו מנסים עכשיו לשקם את העוטף ולהחזיר את החיים שם למסלולם. אנחנו באמת לא מתחילים אפילו להעריך את המפגעים שהם לא, חומות לא יעצרו אותם, והם יגיעו לתושבים, מזיקים, כלבים משוטטים, דברים שאנחנו חווים אותם מאוד בחודשים האחרונים. מתקן ההתפלה הגדול ביותר בישראל נמצא באשקלון, ביוב שם יכול לאיים ולהשוויץ את המתקן הזה. אז יש הרבה מאוד היבטים של זה שהמערכת היא מערכת אחת, יחסית גם קטנה וצפופה, שמחייבים אותנו
להתייחס לאתגרים האלה. ואני חושבת שאחת הסוגיות הכי מהותיות שגם מתחברת פה לעבודה שלנו, זה שניהול נכון של הנושא ההומניטרי, המשמעות שלו זה לייצר תשתית אזרחית שלטונית ברצועת עזה, שתדחוק החוצה את חמאס ותפגע בתלות של האוכלוסייה בעזה וחמאס. ועל זה עוד נרחיב. אפשר להתייחס. אז מה שנקרא on top, יש עוד איזה שני היבטים שהם ככה בשוליים שאולי אפשר להתייחס אליהם, אז הם קשורים באופן ישיר ועקיף באמת לסיפור, קודם כל לנקודה האתית. אז אחד באמת הסיפור המוסרי שלנו, ולצד זה, האם ואיך נכון לבוא ולהגיד, יש פה אלמנט של צדק מוסרי של אותו אדם בשטח, מגיע אותו סיוע, מתוקף היותו אדם. וזה מתכתב גם עם האלמנט המשפטי, שזה גם מעדד את הסיפור של המקום או האופן שבו נתפסת ישראל בעולם. בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על הדבר שבין משפט כסף תחתון לאתיקה כסף עליון, יש איזשהו חיבור בין הדברים. וישראל יכולה ואמורה לעבוד עם שני המגבלות האלה, שני הצוותות האלה, ולראות איפה יש שימוש הולם במשפט הבינלאומי, כי בסופו של דבר ישראל מחויבת אליו, אבל ישראל גם נהנית ממנו, מתוקף היותה נשענת על פשעי החמאס, פשעים נגד האנושות. אז זאת אומרת, זה אותו טיעון. היבט נוסף זה היבט של מה יקרה אם לא. אז אם תמונת השיקוף של הנקודה האחרונה של בר, של מה סיוע הומניטרי יאפשר, מה יקרה אם ישראל לא תהיה שחקן בתוך הדבר הזה? סיוע הומניטרי יועבר לעזה. הפעילות ההומניטרית תתקיים בצורה כזאת או אחרת. ישראל יכולה לשבת על גדר ולהיות נגזרת ומושפעת ופסיבית, בלי לשלוט על הדבר הזה, על כל הרעות שזה מוביל. אל מול זה ישראל יכולה לנהל את הדבר הזה, ואז לכל הפחות להיות מעורבת בתהליך ולשלוט במה שקורה בשטח, ולהיות יותר רע גם לשינויים הביטחוניים, גם לצרכים השיקולים קצרי הטווח שלה, וגם לשיקולים ארוכי הטווח כפי שבר ציינה. אז באמת, אחרי שמנינו את כל הסיבות המרכזיות, מדוע ישראל חשוב שהיא תיקח חלק פעיל בגיבוש אסטרטגיה הומניטרית, באמת נשאלת השאלה מה היא כוללת. אבל לפני שנגיע לשאלה הזו, עינב, אני רוצה לדעת או להבין במה שונה המשבר ההומניטרי בעזה אל מול משברים אחרים בעולם, לא פחות חמורים מהמשבר הנוכחי. אז בעצם מה ההיבטים הייחודיים במשבר ההומניטרי שקורה כרגע בעזה? אז יש מרכיבים מרכזיים במשבר, הם לא בהכרח ייחודיים לעזה, ראינו משברים מסוגים שונים בעולם, אבל אני חושב שמה שקורה בעזה מקפל בתוכו אלמנטים מכל הזירות שאני מכיר לפחות, וכל האלמנטים האלה באים באינטנסיביות מאוד גבוהה. ואני אתן כמה דוגמאות. אז לצורך העניין, חלק מהאלמנטים שאנחנו רואים במקומות אחרים בעולם, זה המלחמה היא מתבססת ומתרחשת באזור מאוד מצומצם. במובן הזה, היא גם תוך כדי, זאת אומרת, היא לא הסתיימה. שתיים, בתוך ההקשר הזה, אין אזורים מפורזים. זאת אומרת, אותו אזרח עזתי, אין לו לאן לברוח. הוא לא יודע איפה האזור המפורז ההומניטרי הבא, כי, מה שמוביל לנקודה השלישית, החמאס שמשתמש בו באופן ציני, משתמש באותם אזורים. הדבר הזה מוביל להבנה של חוסר יכולת שלנו לתת איזשהו בידול בין האויב לבין האזרח. וזה מוביל גם את האזרח בסופו של דבר להיות בסיטואציה, ופה אני חושב שיש פה איזשהו אלמנט שהוא ייחודי, אין לאזרח העזתי, ככל שאפשר להעריך, איזשהו אמון באיזושהי מערכת שתומכת, יש ואקום שלטוני. אותן מערכות שאמורות לתמוך בו ולסייע לו, הן לא קיימות. לא רק שהן לא קיימות, הן אלו שפוגעות בו. ואונטופובית, ככל שאפשר יהיה להסתכל, וזה חלק מרכיב מאוד משמעותי כשאנחנו מתעסקים בסיום מטר, שהוא אלמנט של צופה פני עתיד, איזושהי תקווה, אין לאזרח העזתי על מה להישען במובן של רגע, למה אני מאמין, למה אני יכול לתכנן. וכשמסתכלים על השחקנים השונים, על אותו ואקום שלטוני, היום רואים אוסף של שחקנים, מקומיים, עמותות גדולות, ארגונים בינלאומיים, שחקנים צבאיים, חמולות, קבוצות שהתגבשו אד הוק,
אין היום, קשה לאתר שחקן אמין לאורך זמן, שאיתו אפשר לעבוד, כי גם ארגוני הסיוע הגדולים, הרציניים יותר, גם הם מתקשים לעשות את העבודה שלהם בשטח, מטעמי ביטחון, או מטעמי אמון, או מטעמי לוגיסטיקה. לצד האלמנטים האלה, שעוד שני אלמנטים שאני מצליח לחשוב עליהם, שהם ככה מאוד, מאוד מודגשים בהקשר העזתי. אחד, זה העובדה שישראל מהווה למעשה שחקן הומניטרי משמעותי. אני מתקשה לחשוב על אירוע בסדר גודל כזה, שלמעשה שני צדדים ניצים, כאשר צד אחד מספק, למעשה אחראי על הסיוע ההומניטרי באופן כל כך מחוזק, כל כך מגובש, כמו שישראל פועלת. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים הסיוע ההומניטרי ניתן ממספר זירות, ממספר אזורים, מספר גורמים. פה ישראל היא זו שאחראית ומנהלת או שואפת לנהל את התהליך ההומניטרי. יש פה שאלה שהיא גם שאלה, אפרופו איפה הביטחון של ישראל, איפה ה-PR של ישראל סביב הדבר הזה. והנקודה האחרונה זה העניין הבינלאומי שהאירוע הזה מספק. אני מתקשה להיזכר במשבר הומניטרי או במלחמה שמוציאה מעבר להתעסקות המדינית כל כך הרבה אמוציות מאזרחי העולם, מהחברה האזרחית בעולם שגוררת לעלייה באנטישמיות, שמובילה להפגנות כל כך גדולות. אני לא זוכר את זה באף אירוע, לא במלחמות בסאב סהרה, לא באוקראינה, לא באף אירוע אחר. ופה עולה שאלה, מה המשמעות של אירוע כזה עבור העולם? והלחץ והעיסוק של הדבר הזה בזירות האזרחיות בעולם, בוודאי מוביל ללחץ על הממשל המקומי באותן מדינות, מה שמוביל בתורו בוודאי לעניין של אותן מדינות בישראל. אולי אפשר באמת, זה לא בדיוק להוסיף, אבל אולי קצת לחדד את הדברים שאתה אומר, ולכן ברורים מאליהם שבסוף ישראל היא זאת שכמעט בלעדית אחראית על הסיוע, בגלל שכל המעברים בעצם לתוך עזה הם מישראל, המעבר שהיה במצרים, או כביכול היה בתיאום בין מצרים לישראל גם הוא, ועכשיו עם זה שצה"ל שולט בציר פילדלפי, המעבר הזה סגור, מצרים לא מוכנה לפתוח אותו, ובעצם כל הכניסה של הסיוע ההומניטרי תלויה אך ורק בישראל. ראינו שהמזח והמזרון מקפריסין זה דבר שלא צלח, הצנחות מהאוויר זה דבר סמנטי לחלוטין, אז כל הכניסה של הסיוע ההומניטרי תלויה בישראל, ובגלל זה גם ישראל הרבה פעמים נתפסת בתור השאלה המרכזית לזה שאין מספיק סיוע הומניטרי בתוך רצועת עזה, כשאנחנו עמוק בתוך הסיפור הזה יודעים שהרבה מהפערים של הסיוע ברצועה זה, הסיוע הזה מצליח להגיע. זאת אומרת, יש הרבה מאוד מסעיות שמחכות בתוך עזה בגבול, והן לא מצליחות להגיע לאזרחים, כי יש הרבה מאוד מכשלות, דברים לוגיסטיים פשוטים, כמו חוסר במסעיות, או זה שאין איפה לתקן מסעיות, דברים מורכבים שקשורים לישראל, כמו יכולת לתאם עם הצבא המעבר של סיוע, ודברים שקשורים לזה שחמאס שולט בשטח, בפועל. גם באזורים שהצבא היה בהם, חמאס חזר והשתלט, ובתוך כאוס כזה הוא משתלט על הסיוע ועושה בו שימוש, והוא לא בהכרח מגיע לאזרחים, הוא מגיע להם מקורבים, ואז איזשהו אתגר של הסיוע הזה, אנחנו הרבה פעמים מדברים על כמה נכנס, שזה אתגר בפני עצמו, כמה נכנס ואיך, ושוב זה משהו שהוא כמעט בלעדי בישראל, אל מול איך הדבר הזה מנוהל ומחולק בפנים, ופה כביכול ההשפעה שלנו היא יחסית מזערית, ואני חושבת שחלק מהשיחה היא גם איך מגדילים את ההשפעה שם, כי ברגע שיהיה יותר מסודר ויהיה יכולת יותר, שהשטח יעבוד בצורה מסודרת ולא ישתלטו כוחות חמושים של חמאס על סיוע הומניטרי והארגוני הסיוע יצליחו לעבוד והסיוע יגיע לאנשים, זה הצעדים שהם טובים גם לנו בדרך לייצב את הרצועה ולשים שלטון חלופי שמטיב עם ישראל. טוב, אז כל ההיבטים שציינתם עד כה באמת מצביעים או ממחישים שהבעיה חמורה, יש מורכבות הומניטרית אמיתית בעזה, אבל יש העירו שלאורך התקופה, לאורך המלחמה, מדינת ישראל כן סיפקה באופן בסיסי סיוע הומניטרי. שאלה שנשאלת זה מה ההבדל בין הסיוע ההומניטרי שניתן לאורך התקופה, או בכלל המדיניות של ממשלת ישראל ביחס לסיוע הומניטרי, לבין האסטרטגיה שאתם מבקשים לקדם. אני יכולה להתחיל ולהגיד
הגישה הישראלית כלפי סיוע הומניטרי השתנתה מאוד לאורך 10 חודשים, ויש לה הרבה מאוד גלים. קשה להגיד שיש מדיניות, לפחות לא מוצהרת. יש דברים שאנחנו רואים בפועל שקורים, אנחנו רואים הרבה מאוד תגובתיות. זאת אומרת, יש איזשהו צורך שעולה מהשטח, הרבה מאוד לחץ בינלאומי, ישראל מגיבה. יש פעולות יזומות שישראל עושה, שנשארות מתחת לרדאר, בגלל החשש מהזירה הציבורית הפנים ישראלית. והמשמעות היא שישראל מנהלת היא לא מנהלת את הדבר הזה, היא מתנהלת בתוכו, בצורה שוב מאוד נקודתית, מאוד תגובתית, מאוד מבצעית, וגם מי שמנהל את זה בישראל זה בעצם גוף מבצעי, מקצועי בתוך הצבא. הדרג המדיני כמעט ולא מתייחס לסוגיה הזאת, לפחות לא באופן מוצהר או ישיר. ואנחנו רואים שלאורך 10 חודשים סיוע הומניטרי בסוף לא משיג את מטרותיו, לא מגיע לצרכן הקצה לצורך העניין, ותחושת הקטסטרופה והדחיפות והפגיעה באוכלוסייה היא נמשכת, ושוב אנחנו מקבלים את זה גם הרבה מאוד ריקושטים מהקהילה הבינלאומית. אסטרטגיה הומניטרית מבקשת לשים את הנושא הזה במרכז השולחן, ולמנף אותו. קשה לדבר על להשתמש בסיוע הומניטרי, בסדר? אבל למנף את כל העשייה ההומניטרית, כדי להשיג אינטרסים ארוכי טווח של ישראל. המשמעות היא לנצל את זה שיש הרבה מאוד שחקנים מתוך הזירה הבינלאומית שכבר פועלים בתחום, שרוצים להשקיע משאבים, שמוכנים לשים את המאמצים המדיניים שלהם בתוך זה, שיש הרבה מאוד ארגוני סיוע שמעורבים, ולקחת את הדבר הזה, לארגן אותו לאיזשהו מנגנון מתכלל, שיוביל את הסיוע ההומניטרי וגם יתכנן אותו לטווח ארוך. אנחנו מדברים פה על אירוע של 10 שנים במקרה הטוב, אם לא 30, שינהל אותו בטווח הארוך, כדי לראות איך אנחנו יוצאים מהשלב החירום מיידי לתוך עצמאות, והדבר הזה גם מתחבר לייצר אופק מדיני. אנחנו מדברים יותר במונחים של עצמאות לקהילה, זאת אומרת שהיא לא תהיה תלויה לא בסיוע חיצוני ולא בישראל, כדי להגיע למצב של יציבות. אז באמת ציינתם שהאסטרטגיה ההומניטרית, המטרה המרכזית שלה זה בעצם יציאה ממצב של משבר כרוני הומניטרי חריף, לעבר מצב או עצמאות מקומית עזתית ברת קיימא. ובאמת נשאלת השאלה, איך נדע שיישום האסטרטגיה ההומניטרית לא תשחק על ידי עליית כוחות מחודשת של חמאס או כוחות טרור אחרים, ובעצם עלולה לפגוע בהטמעה של אותה אסטרטגיה. בעצם מה אותו מנגנון שבאמת יכול לגרום לאסטרטגיה הזו להיות מיושמת באופן מלא ובאופן יחסית חלק? אני לא בטוח שהייתי מלחץ מה יכול למנוע. אנחנו צריכים לחשוב האם ואיך אנחנו בכלל מדברים על תוצרי קצה. מה זה תוצר הקצה? האם תוצר קצה זה אוכלוסייה ברת קיימא לאורך זמן? האם תוצר קצה זה היפרדות והפסקת התלות? זאת אומרת, בתוך השאלות האלה, וזה קשור באמת לשאלה האסטרטגית, ככל שאנחנו נבין את העקרונות שלהם אנחנו שואפים, בתוך הדבר הזה מקופלים אלמנטים שהם יותר טקטיים. זאת אומרת שאד הוק יתרחש משהו, או שאתה רוצה להוביל משהו, או לייצר איזשהו מיילסון באמצע, אתה יכול לשחק עם הטקטיקה ועם קבלת ההחלטות בשטח. זאת אומרת, שומה עליך לייצר איזשהם מנגנונים, ותכף נפרט איזשהם 2 מנגנונים שאנחנו מציעים, ש-no matter what יהיו חייבים לכלול בתוכם אלמנטים של ניטור ומדידה, של עבודה עם שחקנים מקומיים, של יצירת שותפויות, זאת אומרת כל מיני מרכיבים שהם יאפשרו לנו לזהות ולהבין איפה הקלט שלנו, ולראות האם המהלכים שמתקיימים עכשיו בשטח הם אלו שמשרתים את האסטרטגיה. עכשיו יכול להיות שבאיזשהו שלב גם את אותה אסטרטגיה ועקרונות יכולים להשתנות, וזה בסדר. זאת אומרת לא צריך להתאהב בדבר הזה ולהגיד זה תורה מסיני או זה ברזל ואני נצמד אליו. כדי לאפשר את יכולת הניטור והמדידה והיכולת לזהות בשטח
ויותר לזהות, ויותר מלזהות ולהגיב, אלא לתכנן, אנחנו מציעים שני מנגנונים. מנגנון אחד הוא מנגנון שהוא, אנחנו קוראים לו מנגנון מדיניות. זאת אומרת שגוף שמורכב משחקנים מדיניים, בוודאי ישראל, איזשהו שחקן עזתי, גופים פה מהאזור, מדינות מהאזור, קטר, אמירויות, מצרים, סעודיה, האיחוד האירופאי, שאותם, בתוך אותו מנגנון, יוחלט על דרכי החשיבה וסדרי העדיפויות והתכנון מהלכי העל, כדי לנסות ולהבנות ולייצר את אותו אמון ואותו שותפות ואותו תשתית. מתחת לאותו מנגנון, חלק מרכיב נוסף שיאפשר בהבנה שלנו איזשהו יישום בשטח של אותה מדיניות שמוחזקת על ידי אותו גוף שמתעסק במה שנקרא גוף על, זהו מנגנון אופרטיבי, שבתוך אותו מנגנון אופרטיבי יושבים גופים יישומיים יותר, אז ארגוני סיוע לצורך העניין, ושחקנים יותר קהילתיים מתוך האוכלוסייה, ובוודאי הצבא. לתוך הדבר הזה ייכנסו אולי גופי חברה אזרחית ישראלים, ייכנסו גופי אקדמיה. כשמטרת אותו גוף אופרטיבי, זה לאפשר את מעבר הסיוע, את שיקולי הביטחון שיבוצעו שם, עבודה יומיומית עם השחקנים, זיהוי של מורכבויות, מענים מיידיים יותר. באופן הזה, אם אנחנו מסתכלים על רמת השטח של הקהילות והשחקנים המקומיים ומחנות העקורים, כל זה יאפשר גם לדרג המדיני לזהות מה קורה ברמת השטח ולעדכן את הטקטיקה ואת האסטרטגיה בהתאם לתהליך הזה. בהבנה שלנו יצירת שני מנגנונים, למעשה זה לא יצירה, כי קיימים באיזושהי תצורה מסוימת מנגנונים כאלה, אבל הסדרה שלהם ולמידה ממקרים דומים בעולם תאפשר, להערכתנו תאפשר בהבנה שלנו איזושהי יכולת לוודא שהאסטרטגיה מוטמעת, וככל שיש צורך לשנות אותה, לעדכן אותה, אז גם השטח מציף כלפי מעלה, יכול להציף כלפי מעלה את אותם שיקולים. אני אוסיף באמת שיש הרבה שקיים בשטח, זאת אומרת, לאום יש איזשהו מערך של קלאסטרים, שמחולקים לנושאים, ובכל נושא יש ארגוני סיוע רלוונטיים וכו', והם כביכול מתאמים את הפעילות שלהם, לא ביחד עם הצבא כרגע, לא ביחד עם גורמים ישראלים אחרים, בעצם זה איזשהו מנגנון אחד שפועל במנותק, ויש את מתאם פעולות הממשלה בשטחים, שהוא פועל והוא נפגש, לדעתי כמעט על בסיס יומי עם נציגים ממספר מדינות, אבל הדבר הזה לא מעוגן, והשחקנים לא בהכרח מתקשרים ועובדים אחד עם השני, והעובדה שהשחקנים לא עובדים אחד עם השני באופן רציף, פוגעת במענה ההומניטרי לאוכלוסייה. ואז גם דיברנו על זה קודם, יש ואקום שלטוני בעצם, אין לך גורם פלסטיני מנהל את השטח שאתה יכול לעבוד איתו. הארגוני סיוע בשטח נאלצים לתאם חלק מהפעילות שלהם עם חמאס. ישראל לא מוכנה לתאם שום פעילות עם חמאס, ובגלל שיש איזשהו ואקום צריך איזשהו מנגנון שיאפשר לנהל בצורה מדינית מושכלת את הנושא ההומניטרי, ואותו מנגנון הוא גם זה שיאפשר בהדרגה להכניס את הניהול האזרחי הפלסטיני ולתת לו יותר סמכויות וכוח. ובגלל זה חשוב לנו מאוד לדבר לא רק על מה שקורה, על איך האום נותן סיוע, לא רק על האופרטיבי, על איך יושבים הארגוני סיוע ומחלקים ביניהם תפקידים, ועל זה שהם צריכים לתאם יותר טוב עם הצבא. זה לא רק לחזק את מה שקורה ברמת השטח, זה גם לייצר איזשהו גוף על שבאמת מורכב ממדינות שמוכנות להסתכל קדימה, וגם ישראל תהיה חייבת פה להתחיל להסתכל קדימה ולדבר על עתידה של עזה לאן ומי הולך לנהל את עזה ביום שאחרי, כדי להיות מסוגלת להעביר סמכויות וכדי להיות מסוגלת לרתום שחקנים מדינתיים אחרים בתוך השיחה הזאת, שישימו מהמשאבים שלהם ויקחו אחריות. ישראל תהיה חייבת להציע משהו בתמורה לשותפויות האלה, ובעצם יש חשיבות מאוד גדולה לזה שיהיה מנגנון אסטרטגי שבאמת לא רק נותן תגובתית מענה לבעיות, אלא שמסתכל איך אנחנו מתקדמים בשנים הבאות כדי לצאת למצב של עצמאות, וככל שנצליח לחבר את המאמצים האזוריים, וככל שנצליח לקדם את ההנהגה המקומית הפלסטינית, אנחנו
נביא ליציבות אזורית ולביטחון ישראלי בטווח הארוך. זה חלק מלמה המנגנון הזה כל כך חשוב, כי זה אותו מנגנון עם השינויים שהוא יעבור לאורך הדרך, שיהיה חלק מתהליך השיקום ומתהליך ההסדר העתידי שאולי עוד מגיע אליו. לסיכום, אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה, שבה שאלתי בעצם על החשיבות של אסטרטגיה הומניטרית עבור מדינת ישראל, ואנחנו נמצאים באיזושהי בעיה שרוב הציבור לא בהכרח מודע למה שקורה בעזה, ובכלל ההשלכות של המשבר על מדינת ישראל, ובכלל ממשלת ישראל לא דנה באופן מעמיק על הנושא של הסיוע ההומניטרי. השאלה שלי בעצם, כיצד מעלים את הסוגיה ההומניטרית לסדר היום הציבורי, ומי בכלל אמון על כך? אני יכולה להתחיל להגיד שמרגיש שיש הרבה דברים דחופים להתעסק בהם. אני מתחילה עם הממשלה קודם ולא עם הציבור, שמרגיש יש איום איראני ועוד רגע שולחים לפה טילים, והצפון על ההיסטר, ובאמת לא חסרות בעיות, ואז השאלה היא באמת האם זה באמת דוחק את השיח על מה שקורה בעזה מתחת לשולחן. אני רוצה לטעון שזה קשור, זאת אומרת היכולת של ישראל לרתום את השותפים אליה ואת קואליציות ההגנה ולהילחם אל מול איראן ולייצב את הצפון קשורה גם בפעילות ההומניטרית בעזה, בגלל שזו אותה שיחה הממשלה בוודאי מחויבת להתעסק בנושא הזה בצורה אחראית. ואני חושבת שההתעסקות או האי-התעסקות של הממשלה מאוד קשורה בשיח הציבורי. אנחנו במצב שבו המנהיגים שלנו מתקשים להנהיג ומאוד מושפעים בעצם ממה שהרחוב מעלה, שזו בעיה בפני עצמה, והשיח הציבורי שוב מדלג על הנושא ההומניטרי. בתקשורת אנחנו הרי כמעט ולא רואים מה קורה בעזה, אנחנו רק רואים את הבניינים שמופציצים אותם מלמעלה, ואני חושבת שזה חוטא לציבור הישראלי. אני חושבת שזה חלק מהמציאות שלנו, ואם זה חלק מהמציאות שלנו, עם כמה שאנחנו בכל מקרה מוצפים בכל כך הרבה מידע קשה, אם זה חלק מהמציאות, זה חלק ממה שאנחנו צריכים לדעת. וברגע שזה יהיה יותר במודעות ויותר בשיח, אז נוכל להתנהל גם כציבור יותר נכון עם הסוגיה הזאת, וזה יתמוך את מקבלי ההחלטות בלקחת את הנושא ההומניטרי ולעבוד איתו. לעבוד איתה שוב בצורה שמשרתת את האינטרסים שלנו. אני חושבת ששוב הרבה מאוד דברים שישראל עשתה, ישראל מתקנת צינורות מים כדי להזרים מים לעזה שמגיעים מישראל. זה דברים שבאמת כמעט ולא מדברים עליהם, כי חוששים מאוד מאיך קבוצות מסוימות בתוך הציבור בישראל יגיבו, ואז אנחנו לא מקבלים את הקרדיט הזה בזירה הבינלאומית, ואנחנו צריכים לקבל את הקרדיט על זה. וזה שיש פגיעה במסעיות סיוע שעוברות, שוב זה חלק מהלחזור לבסיס המוסרי שצריך להנחות אותנו, ובגלל זה גם פתחתי את השיחה עם זה, שעמוד השדרה הזה, זה המעשה הנכון, ולאזרח החף מפשע מגיע לקבל סיוע הומניטרי, ואנחנו צריכים, זה צריך להיות הבסיס שאיתו זאת הנחת העבודה שאיתה אנחנו מתחילים לפעול. ואני חושבת שלארגוני חברה אזרחית בוודאי, לתקשורת בוודאי, לממשלה בוודאי, יש הרבה תפקיד בלהעלות את הסוגיה הזאת על סדר היום הציבורי, לפחות כדי להיות יותר במודעות. כי בסוף אנחנו במערכת אחת. מה שקורה בעזה משפיע ישירות על ישראל בכל מיני מישורים, בסדר? ולציבור מגיע לדעת מה קורה בעזה. טוב, אני רוצה להודות לבר רפפורט ודוקטור עינב לוי, באמת דיון מרתק ומעניין, ותודה לשניכם.